אהלן, נעים מאוד. היי, היי. עכשיו זה טיילור לבד. ביי. ביי ביי. ואין שום קשר לבן. אפשר להגיד שזה קליפ מאוד פמיניסטי. כביכול בשיר, אני כל הזמן אומרת לו שהוא כאילו גבר לא מסופק. שאני אומרת לו שאתה תמיד מחפש עוד ועוד ועוד. ואז הוא אומר לי, אבל אני שלך מהרגע שאמרת, אהלן, אהלן, אהלן. לא מסופק, טיילור נשמע לי קצת לא הגיוני. תשמעי, כל אחד בסיפוק שלו. אבל אני חושבת שלגמרי, ברגע שאת עם הגבר שלך הוא הכי צריך להיות מסופק, ואם אין סיפוק אז למה להיות ביחד. לירן עזר לך בבחירה המוזיקלית. אני יכולה להגיד שלירן היה מאוד מעורב בדבר הזה. הגיע איתי לכל סשן אולפן לתת את הייעוץ המוזיקלי, וכמובן שאת מקשיבה כי בכל זאת זה הבן זוג שלך, אבל זה לירן דנינו. ואני יכולה להגיד שזה יצא פצצה הרבה בזכותו. לא עשה לך חשק ככה לחזור לעניין הצמד, זאת אומרת, עם לירן הפעם? אני דווקא מאוד אוהבת שאספות עליי עכשיו לבד. בן היה מוציא עלייך שירים, לא מאמין שזה נגמר, חשבתי שזה לתמיד. אני חושבת שהציפייה של הקהל זה שיהיה איזשהו שיר תגובה. אז ממש לא. אלן זה לא שיר תגובה לבן בשום צורה, וזה אלן טיילור לבד ואין שום קשר לבן. איזו תגובה יותר קשה, אגב, תגובות על בן או על הנידה? לא זה ולא זה, אני חושבת. זו תגובה ששברה אותך במיוחד או נגעה טיפה יותר? לאחרונה לא ראיתי איזה משהו. אני רגילה מן הסתם שכשיוצא משהו אז אנשים שופטים גם מכאן וגם מכאן. פשוט לפעמים זה קצת קשה, כי אתה מרגיש שאתה, הקהל מאוד מאוד צמם ממך לאיזושהי חשיפה, ואז אתה חושף משהו, ואז באים וקוטלים אותך. מצטערת שאולי לא הלכת ללהקה צבאית בצבא? לא, אני חושבת שהצבא זה, רציתי את זה מאוד מאוד נפרד מהחיים שלי, זאת אומרת, לא משהו שהוא תיאטרון או להקה צבאית, כי רציתי לעשות משהו באמת להרגיש, אני באמת באמת תורמת לצהל, כאילו בתפקיד משרדי ולהזיז דברים ומסמכים, לא, זה מרגיש לי יותר. את חושבת שבן יפרגן לשיר? לא יודעת. היי, היי. גם לא כזה חשוב, אני בעיקר שהקהל יאהב. עברה כמעט שנה מהפרידה, זה עדיין תופס אותך לפעמים, כאילו זיכרונות היום לפני שנה וכאלה? לא, אני יכולה להגיד שבדברים מקצועיים ברור שאתה, אני פעם ראשונה חווה את הדבר הזה לבד, ואת כל הדברים שהייתי רגע לעשות בצמד ולחלק עבודה, אני עושה היום בעצמי ולבד, אני נהנית מזה בטירוף, ובעיקר דואגת ליהנות מזה, לא מסתכלת על העבר. העבר היה ולימד אותי, ועכשיו אני בשלי. למי את מתכוונת להצביע? אז אני אגיד ואדגיש שזו הפעם הראשונה שאני מצביעה. בחיים גם לא חשפתי את הדעה הפוליטית שלי, כי את האמת שאין ממש כזאת, אני מגבשת כל יום אחת מחדש. בתור מישהי שככה עכשיו מקבלת את התואר זמרת ועוד לבדך, אני אשלח מבחן קצר על שירים היסטוריים. Okay. מוכנה לזה? וואו, היסטוריים זה קשה, כן, דברי גמרי. מי כתב את השיר יש בי אהבה? של נועה קירל? שיר יש בי אהבה, יש בי אהבה. אריק איינשטיין. רציתי להגיד אריק איינשטיין, ואז ידעתי, לא משנה. אוקיי, מי בעצם אחראי על ההמנון של מדינת ישראל התקווה? נפתלי. בא לי להגיד הרצל. זה לא הרצל? תני לי שיר אחד של נעמי שמר. אני מכירה שירים שלה, אבל לא עולה לי. באתי להגיד חושבת הכ... נשמע. ירושלים של זהב. ירושלים של זהב. של מי זה? של ושלום. אנחנו שירייך. לא משמר. יפה. ממש כהקבלה אלייך, טיילור. זמר המודרני לירן דנינו, בעצם כיכב בכוכב נולד. מה היה שיר האודישן שלו? יואו, אני יודעת איזה ראינו את זה ביחד, מאמי, אל תכעס עליי. היה לו שיר גם בעברית וגם באנגלית, נכון? אוקיי, רגע. יואו, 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 יואו. יקירתי, יקירתי. זה היה יקירתי. מדהים, ותני לי שיר אחד של אביתר בנאי. 2,000 years later. אתם מגזימים ממש, ואני לא יודעת את זה.